כן, ואני רוצה באמת לצרף אותך, סלימן אשפי, כתבנו, התגובות בעולם הערבי לא איחרו להגיע, ואנחנו כבר רואים סוג של תיאום עמדות בין מנהיגי העולם הערבי. טוב, תשמעי, אבו מאזן צריך את זה. אבו מאזן אינו האישיות הפלסטינית שיכול לקבל החלטה, גם בגלל הביקורת שתבוא אליו מארצות הברית ומהעולם הערבי המתון, שבעצם מזדהה עם האינטרסים של ארצות הברית וגם ישראל, כמו סעודיה, שקראו לו, דרך אגב, לפני שבוע ימים, והגיע לריאד, ובפירוש, מוחמד בן סלמן אמר לו, המלך הבא, אמר לו בפירוש, אתה צריך להחליט על הבודיס כבירתה של המדינה הפלסטינית העתידית, והוא אמר את זה שבוע לפני ההכרזה של טראמפ. כלומר, ישנם מגעים בין מנהיגי מדינות ערב לבין הנשיא טראמפ, שלמעשה אתמול הוא הודיע לכולם, לא רק לביבי נתניהו, לראש ממשלת ישראל, אלא גם לאבו מאזן, למלך עבדאללה, לסעודיה, לכולם הודיע, כן, אני אבל הולך להכריז, ואין אבל פה באותה ספיקות. נשימה, אבו מאזן החריף את ההתבטאויות שלו כלפי טראמפ, אמר לא, שמה שטראמפ מבצע הוא פשע. תשמעי, אבו מאזן ספג ביקורת מאוד חריפה אתמול, למה בעצם אמר, נתן פרשנות, אמרו לו, אתה בעצם לא נקטת עמדה אתמול, אתה נתת פרשנות להחלטה של טראמפ, במקום שהיית צריך לנהוג כמו יאסר ערפאת אבו עמר ולהכריז על אינתיפאדה, כמו שאיסמעיל הנייה כבר קבע תאריך, דרך אגב, אמר, השמיני לדצמבר מחר הוא בעצם יום השנה ה-30 לאינתיפאדה הראשונה, זאת האינתיפאדה צריכה להיות אינתיפאדת המשך, נקודת המבחן. כן, כשאנחנו רואים שהנייה קורא לאינתיפאדה, קורא לפתוח אינתיפאדה מחר, האם הוא גורר את אבו מאזן לאחר? כן, אבל יש הבדל בין יהודה ושומרון לעזה. הנייה קורא לאינתיפאדה גם בעזה, גם בשטחים הפלסטינים, וגם בעולם הערבי. וגם בעולם הערבי לצאת לרחובות, ואפילו הוכרז ברשתות הערביות שירושלים נחטפה, אל-קודס חוטפת, ולכן צריך לפעול מיד. ישנם מגעים בין אבו מאזן למלך עבדאללה היום באמן. כשהתססה הזאת אגב מגיעה מכל הכיוונים, כי נשרה לנו הם ממש עכשיו, גם הוא מציס את השטח. גם הוא נעם וביקש בעצם לצאת בהחלטה כלל ערבית מוסלמית, כל מדינות ערב וכל המדינות המוסלמיות לצאת ולהכריז על אל-קודס ירושלים כבירתה של מדינת פלסטין, בדומה להכרזה של טראמפ. רק להוסיף עוד משפט, ביום שבת הליגה הערבית תתכנס, מחר מועצת הביטחון תתכנס על מנת לדון בהחלטה הזאת. בואו נראה סקירה כללית היום למה שקרה ביום הראשון אחרי ההחלטה. כהגדרת הארגונים הפלסטינים, זהו כדור האש שיתגלגל מיום ליום ולכל הכיוונים. התקשורת הערבית, בעיקר זו הנשלטת על ידי האופוזיציה, קראה למיליוני הערבים והמוסלמים לצאת ומיד להגנתה של ירושלים. محدش ينتظر اي حل من الحكام العرب لانهم عملاء للصهاينة. ابو مازن انه ممهر لكبل اخلطات ان هذه الاجراءات المستنكرة والمرفوضة تشكل تقويضا متعمدا لجميع الجهود المبذولة من اجل تحقيق السلام وتمثل اعلانا بانسحاب الولايات المتحدة من ممارسة الدور الذي كانت تلعبه خلال العقود الماضية في رعاية عملية السلام. הארגונים הפלסטינים, ביניהם חברים בתנועת פתח, האשימו את אבו מאזן באוזלת יד. רئيس دولة فلسطين, رئيس الشعب الفلسطيني, صاحب القرار المعني, ألا أعلن أي قرار ولا خطوة واحدة إجرائية للرد على هذا الموضوع, سواء أؤكد أن القدس عاصمة دولة فلسطين. תנועת חמאס מבטיחים להשיק בקרוב אינתיפאדה חדשה שתביא לביטול ההחלטה. ונדעו בל ונעמל וסנעמל על אטלאק אינתיפאדה פי וג'ה אל-אחתלאל הסוהיוני. לא יוג'ד אל-יום אנסאף חלול. הנשיא טראמפ קיים את הבטחתו כלפי ישראל. לרמלה אין ספק שההחלטה תתבצע באחריות מחלקת המדינה. השמחה הישראלית יצרה אווירה אדומה לאבל בצד הפלסטיני וגרמה לזעם גדול בעולם הערבי.